מחם של מים חמים המופעל על ידי חשמל או שמניחים אותו על גבי הגז או על גבי פלטת השבת והוא מיועד למים בלבד ולפעמים מניחים על מכסהו עוגות או בורקת גבינה ונמצא שמחם זה נעשה לכלי חלבי עם כל זה מותר לקחת מהמים שבתוכו כדי לשתות תה או קפה בארוחה בשרית ואין בזה כל חשש אולם יש להיזהר שלא לוסיף עוגות עם מילוי בשר על מכסה המחם. במקרה שהונחו דברי מאפה על גבי מכסה המחם, יש להיזהר בחג הפסח שלא להשתמש באותו מחם, אלא לאחר הגעלה בלבד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.